בית ספר לנדל"ן. צהריים טובים, יגאל צ'ודנר, מייסד ומנכ"ל חברת נתיבי הקמה. מה שלומך? צהריים טובים, בסדר, מה שלומכם? בסדר, אתה יודע, אני רואה אותך כמנטור בתחום הסטטוטוריקה ועולם הרישוי בעצם הטיפול האמיתי במהירות, ביעילות, נקרא לזה ככה, של כל נושא הבנייה. אז באמת הייתי רוצה קצת ממך, גם קצת תספר על היקף הפעילות של המשרד שלך, הליווי של יזמים, החשיבות של זה, כי אנחנו במדינה מאוד בירוקרטית, ושום דבר לא הולך חלק, בוא נגיד את זה במילים אחרות. זה נכון, קודם כל, רוב היזמים, דרך אגב, חושבים שהבעיה היא רק בבירוקרטיה. עכשיו, אי אפשר להגיד שאין לנו בירוקרטיה, ברור שיש לנו בירוקרטיה, אבל איך ניגשים לבירוקרטיה, כמה באים מוכנים, כמה מראש קובעים אסטרטגיה, איך אנחנו בכלל מנתחים נכון דברים ודואגים לתכלל את האירוע הזה של אין ספור אנשים מעורבים, ובמערכות שבכלל לא כפופות אחד לשנייה. יש מערכת שהיא בעצם רשויות, שיש לה היררכיה משלה, יש יועצים, יש יזמים, ולכל אחד יש אינטרס. זה אירוע שקשה מאוד לניהול. אבל מה אנחנו חושבים? שאם אני מכיר מישהו שם, אני יודע לנהל את זה. אני אתן הערת ביניים, כי חזרת מיפן. נכון. יש אפשרות לעולם אחר. תקשיב, זה כבר תוכנית נפרדת. כי כל מה שעברה יפן, מאז שהם היו לפני המלחמה, ועד שהאמריקאים לא דאגו שהם הבינו מה זה דמוקרטיה ויכלו לעזוב אותם בשקט, ואז יש להם תוכנית של 50 שנה קדימה, והם עובדים לפי התוכנית, לא מאמין. זה טכנולוגיה. זה לא יכול לקרות אצלנו, נכון? מה? זה לא יכול לקרות אצלנו. אני מקווה שיום אחד זה יקרה, אבל כרגע לא. אז מה הפער האמיתי בין מה שהשוק חושב לבין מה שקורה באמת בתחום הרישוי והסטטוטוריקה? הפער גדול שאנשים, היזמים חושבים שאו-טו-טו יגיעו פתרונות. המדינה אומרת רישוי עצמי, המדינה מכוני רישוי, והם לא, הפתרונות לא מגיעות. זאת אומרת, הפתרון זה בניהול יומיומי של אין ספור משימות שאנחנו צריכים להבין מה ניתן לקדם היום, בעוד שבוע. אתה מדבר על המשרד שלנו היום, אין כמעט תחום חוץ ממגורים, שלא זקוק בניהול הליכי רישוי סטטוטוריקה. למשל, אנרגיה מתחדשת. זה דבר שאירוע, ואין חברה היום שלא מריצה הרבה היתרים וגם תוכניות חלק. ברשויות, תשתיות, הכל תקוע, כאילו, צריכים גם שמה. בעיניי חשוב מאוד לנו לפזר סיכונים, כי אני עדיין חושב שתחום המגורים עובר אירוע, ויהיו הפתעות, וצריך לדעת. אז כיזם אתה שומע את הדברים האלה, אתה מתחבר? זה מאתגר. תמיד אני שואל, אבל תמיד אנחנו רוצים להבין גם בכל מיני זוויות. אני אשאל אותך, איפה אתה בעצם רואה שבאמת לוקח הרבה זמן ליזמים, ואיפה הם נתקעים, החסמים, צווארי הבקבוק, בתוך התהליכים הסטטוטוריים? תקשיב, אתה לא תאמין, אבל כל אחד תקוע במקום אחר. עכשיו, כשאנחנו באים לפרויקט, אנחנו אומרים, תגידו, יש לכם סטטוס? תנו לנו סטטוס. בודדים מוצאים איזה נייר, שזה בעיניי לא סטטוס. רוב האנשים אומרים, אני צריך להרים טלפון לאדריכל שלי, אני צריך להרים. עכשיו, לא יכול להיות שאין מישהו בפרויקט, לא היזם בעצמו, שהוא לא שולף רשימת של 20 משימות, שזה כולל כל דבר שיכול להיות, שבשבוע הזה צריך לעשות. יש איכות הסביבה, יש משרד הבריאות, יש משרד התחבורה, יש פרשנויות שונות לתוכנית, שכל אחד מושך לכיוון שלו. גם האדריכל אומר, אני יותר חכם, ולפעמים הוא צודק מרשות, וגם רשות אומרת, אנחנו נראה לך, וגם כל אחד, רשות הניקוז, דורשת לך דברים שאתה לא יכול. מישהו צריך לנהל את זה. אבל כמות הידע שלך עצומה בשביל לנהל דבר כזה. אבל עדיין לא מספיק בשביל לפתור את כל הבעיות. אז בינה מלאכותית יכולה להחליף אותך? עכשיו תראו. בינה מלאכותית, קודם כל, תשנה את העולם שלנו בטוח. אבל אני חושב שהיא תוכל לייצר, תיתן לנו אתגר, לייצר משהו יותר מתקדם. אנחנו נפגוש דייר יותר חכם ממה שהיה לפני בינה מלאכותית. אנחנו גם
נפגוש רופא ומטפל, וגם מטופל יותר חכם, שיש לו מקורות מידע. אני בטוח שאנחנו גם נפגוש את היזם יותר חכם בזכות בינה מלאכותית. אני חושב שמילה מלאכותית יכולה מאוד לעזור כבר היום. לקרוא תוכניות, לסדר את ההיררכיה של הדברים ומה ניתן לעשות, לבדוק תוכניות. אבל אנחנו בתחום הבנייה. ייקח זמן עד שהיא תחליף בטונים. ייקח זמן עד שפרטים של הביצוע שניתן ליישם אותם, גם בתוכניות וגם אחר כך, או לפני, לאשר את זה. השוני הזה ברשויות, הבינה המלאכותית תחליף. היא מאוד חייבת להקל על החיים שלנו ולשדרג את החיים שלנו. אבל כל עוד יש מהנדסי ערים, ראשי ערים, שאנחנו בוחרים שהחיים שלנו יהיו יותר טובים, וגם כמובן ראשי ממשלות, האנשים ירצו להחליט. האנשים ירצו להיעזר בה, אבל הם יצטרכו להחליט. איך תיראה העיר, איך אנחנו רוצים להתנהל בתחבורה, באנרגיה מתחדשת, בבנייה ירוקה, ואני חושב שניהול, שהוא ניהול נכון של הדבר הזה, שהוא באמת לא כל אחד יכול, לא רק מי שמכיר מישהו זה מקצוע בפני עצמו, שלא מלמדים אותנו. אתה חושב שהעיריות יתחילו להשתמש בכלים של בינה מלאכותית? אני בטוח, אני כבר שומע את זה. בבדיקת תוכניות לגמרי. ברמת השנים או... אני חושב שזה יהיה מהר יותר ממה שאנחנו חושבים. אני חושב שכבר מטמיעים בינה מלאכותית בבדיקת תוכניות לדעתי, ולדעתי זה מתבקש. אז תשמע, יש לנו דקה. ובכל מיני דברים של... יש לנו דקה אחרונה. בוא באמת תיתן לנו את המוקש העיקרי, מדוע היתר הבנייה לוקח כל כך הרבה זמן. למה? איך אפשר לקצר את זה? היתר הבנייה לוקח הרבה זמן, כי כל אחד חושב שהצד השני הוא אויב. אנחנו הולכים למלחמה. היזם, וזה טבעי, רוצה להרוויח יותר, הרשות רוצה ליהנות יותר, והדייר חייב לשלם על הכל. ואני חושב שאנחנו לא בנפרד, אנחנו ביחד. והדרך הנכונה, כשאנחנו מתנהלים בהבנה ובחוכמה להתעמק בכל דבר שאמור לפגוש, שאנחנו אומרים לפגוש בפרויקט, לתאם מוקדם עם כל גורם מאשר, לא רק עם עיריות וועדות מקומיות ומחוזיות. אני חושב שזה ממש מכין נכון את הקרקע להגשת תוכניות, ומהר יותר מביא אותנו לוועדות ולהחלטות הרבה יותר חכמות ונכונות. טוב, החלטות חכמות, אז שזה אתה איתנו, אז תודה שהיית איתנו. יגאל צ'וטנר, מייסד ומנכ"ל חברת נתיבי הקמה, ושבת שלום. תודה לכם חברים.